על התום אנחנו ב... כתבי הרב, אורות התשובה פרק ד', אנחנו באות י', אני מקווה שיהיה בטריה, אני מקווה שלא יהיה לנו איזה נפילה בסוף, מקווה. החוצפה דעקבתא דמשיחא באה מפני שהעולם מוכשר כבר עד כדי לטבוע את ההבנה איך כל הפרטים הם מקושרים עם הכלל. ואין פרט בלתי מקושר מגודל הכללי יכול להניח את הדעת. אנחנו מגיעים, הגענו לדור, או הדור של עקבתא דמשיחא הוא דור כזה, שלא לא מתפשר על פחות מאשר אחדות גמורה. הוא מחובר עם העניין הזה של הכל אחד, שהכל מחובר. איך כל הפרטים הם מקושרים עם הכלל, ואין פרט בלתי מקושר מגודל הכללי יכול להניח את הדעת. ואם היה העולם עוסק באורה של תורה במידה זו שתתגדל הנשמה הרוחנית עד כדי הכרת הקישור הראוי של הפרטים עם הכללים הרוחניים, הייתה התשובה ותיקון העולם הבא איתה ועל ידה מופיעה ויוצאה אל הפועל. יש פה ביקורת נוקבת על איך לומדים תורה בדורנו. בדורו, אבל סתם כבר גם... הדורנו, התורה כאילו לא מספקת את הסחורה, אבל לא בגלל התורה חס ושלום. זה בגלל איך שלומדים אותה. לומדים אותה בצורה קטנה. וזה, התוצאות הן חמורות. כי הדור דורש, הדור דורש, שיהיה לימוד בגדלות, שרואה איך הכל אחד, באמת, בתוך התורה. ואם זה לא בתוך התורה, אז מחפשים את זה במקומות אחרים, ואז זה מעכב את התשובה בעצם, ככה מסביר. אם זה היה אלימות כמו שצריך, כן? אם היה העולם עוסק בהוראה של תורה במידה הזו, שתתגדל הנשמה הרוחנית עד כדי הכרת הקישור הראוי של הפרטים עם הכלים הרוחניים, הייתה תשובה ותיקון העולם הבא על ידה, איתה ועל ידה מופיעה ויוצאה לפועל, אבל זה לא קרה. כי לא עסקו בכל... לא עסקו בתורה כזאת. שתתגדל הנשמה הרוחנית. אבל כיוון שההתרשלות גרמה שאור תורה פנימית, פנימיות התורה, הטעון רוממות וקדושה עצמית, לא הופיע בעולם כראוי. זה כישלון. יש פה ביקורת על כישלון שלא היה מספיק. פנימיות התורה לא נלמדה כראוי. בצורה מספקת. באה התביעה, בגלל שלא היה את זה, באה התביעה של סידור חיים כאלה, שהפרטים יהיו מובנים במובן הכלל, בזמן כזה שהגמר של גילוי האור וסלילת הדרך להבנה זו עדיין לא בא. כאילו זה עכשיו מגיע בלי האור הראוי לקבל את הדבר הגדול הזה. ומזה באה ההריסה הנוראה, ואנו מוכרחים להשתמש בתרופה העליונה שהיא הוספת הכוח. טוב, בקיצור, אז הוא אומר שזה החוצפה בעצם. זה החוצפה. מה החוצפה? החוצפה שמוצאים מחוץ לתורה דברים שכאילו עוברים לדברים אחרים בגלל שהתורה לא, שפנימיות התורה לא מספיק, לא נתמדה מספיק כראוי. כדי להראות את ה... לרוות את הצמה הזה לאחדות. וזה נהיה מזה הריסה נוראה, הוא אומר. ואנו מוכרחים להשתמש בתרופה העליונה, שהיא הוספת כוח בכישרון הרוחני, עד אשר הדרך איך להבין ולשאר את הקישור של כל ענייני הדעות והמעשים התוריים, לשון תורה, עם הכלל היותר עליון, יהיה דבר המובן והמוצע בדרך ישרה, על פי הרגשות הנפשות השכיחות. ואז ישוב כוח, הוא מדבר פה על איזה, לקרב את הדברים לעם בעצם, הנפשות השכיחות, ככה הוא אומר, הנפשות הנפוצות. זה צריך להיות משהו שיהיה מובן ונקלט על ידי הנפשות השכיחות. ואז ישוב כוח החיים הרוחניים במעשה ובדעה להופיע בעולם, ותשובה כללית תחל לתת את פריה. הרבה מקום למחשבה יש פה הדבר הזה. כי באמת אנחנו רואים, אבל זה בדיוק שהעניין של האחדות, אז הוא גוף הגורם לזה שמה שהכל אחד, אז בעצם מתחילים לראות את ה, את ה,
איך הכל מתחבר, כולל חוכמות אחרות מתחברות עם התורה בעצם. אבל כנראה משהו במעמדות, בהיררכיה, השתבש. כאילו, זה כאילו בא להחליף את התורה. וזה לא צריך להיות ככה. זה צריך להיות שבתורה עצמה, שרואים את הקישור של הדברים לתוך התורה עצמה. ולא במקום, לא כתחליף לתורה. אז בקיצור, יש עכשיו אחריות גדולה על לומדי התורה להראות איך שפנימיות התורה באמת עונה על הצורך הזה ומספקת באמת את האור הנדרש לצורך הזה שמגיע עכשיו בעולם כולו, לראות את הכל באחדות ואיך שכל הפרטים מתחברים אל הכלל. באמת, כדי שלא יהיה איזה, באמת שלא תהיה החוצפה הזאת שכאילו התורה פתאום חס ושלום נראית נחותה, חס ושלום, ליד חוכמות אחרות שכאילו עושות את האיחוד הזה. כי אין שני אחד, יש רק אחד. ואחד זה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא זה התורה. זה הרעיון, תורת ישראל. טוב, שבת שלום.